יש להבין את הנושא לעומקו, שיער באישה ערווה. מדוע הדבר כל כך חמור שאישה תגלה את שיער ראשה? וכי שיער ראשה של האישה כל כך חושף? אחד הדברים היפים באישה זה השיער. מדוע לחסות את היופי הנשי? התורה שלנו נותנת כמה רבדים לתשובה, כמו שבצהל ישנם מכתבים בסיווג שונה, כגון מוגבל, מסווג, סודי, סודי ביותר. כך גם תורתנו הקדושה מציבה ארבע רמות שהגדרתן במילה פרדס. פשט, פי, רמז, רש, דרש וסוד. נדבר קצת על הסוד של כיסוי הראש לאישה. אדם שיש לו חלקת אדמה ורוצה לזרוע בחלקתו זרעים כדי לגדל את פרי האדמה, חייב שלושה מרכיבים: אדמה, זרעים וגשם. אדמה וזרעים בלי גשם לא יצמיחו. אדם וגשם בלי זרעים לא יצמיחו. כמו כן, גשם וזרעים ללא אדמה לא יצמיחו. כלומר, חייבים את שלושת המרכיבים יחד. בזמן שיש את כל המרכיבים, אדמה, גשם וזרעים, טיפות הגשם החודרות אל תוך האדמה מפרות את הזרעים, בזמן מסוים הזרעים מפשילים ובוקעים מתוך האדמה, והצמחים נראים בתחילתם. בזמן זה, כשהצמחים בוקעים מתוך האדמה, ישנה סכנה. ומהי? ציפורים למיניהן מחכות לטרף להזביע נפשן, והן אוכלות את הזרעים שנפטו. פעם היו שמים דחליל כדי להבריח את הציפורים. היום כל חקלאי מכסה בציפוי פלסטיק את האדמה כדי למנוע מן העופות להזיק ליבול ולאפשר צמיחה טובה ופוריה. בסיפור שלנו חלק השמיים הוא הזכר. הזכר משפיע גשם, וטיפות הגשם חודרות לאדמה שזה הנקבה, ואישה היא קרקע העולמי. האישה האדמה מקבלת את הגשם ומפרה את הזרעים שבה, וכך נוצר פרי בטן התינוק. ישנם בעולם מזיקים רוחניים שהם בלתי נראים. יצורים אלו יונקים את חיותם מאיברים מתים בגופנו. האיברים המתים בגופנו הם שניים. אחד זה השיער, ושתיים הם הציפורניים. כך אפשר להבין מדוע אדם חייב ליטול ידיו מיד עם קומו בבוקר, שאין להם איפה להתאפש, הרי ברגע שהבן אדם מתעורר חוזרת בו נשמתו, ואז המזיקים לא יכולים לגעת בו, חוץ משיש להם אחיזה בעצם בציפורניים של הידיים והרגליים, ואז נוטלים ידיים כדי להסיר אותם. היניקה של אותם מזיקים גורמת לאדם ללא ידיעתו אפילו כניסה של אנרגיות שליליות לתוכו, והלן נקראים בלשון הקבלה כוחות הרע. הוא בא בזמן יציאתן של אנרגיות חיוביות שנקראים כוחות הטוב. מסביר הרמח"ל זכר צדיק וקדוש לברכה בספרו דרך השם חלק א' פרק חמישי בחלקי הבריאה ומצביהם. ובסעיפים ח' ות'. כך בשיעור זה תינתן שליטה וממשלה אל כלל הכוחות האלה הטוב והרע, או אל חלקים ממנו שיפעלו על האדם, והנה בהתגבר הכוחות האלה, הכוחות הרע, יכחש כוח הטוב, והתקלקל מצב שורשי הנבראים האדם, והתחלשו הם וענפיהם. ושיוכנעו הכוחות האלה כוח הרע ותינתן מהם השליטה והפעולה, יתגבר הטוב ויתקנו שורשי הנבראים ויתחזקו הם וענפיהם. כעת מפנה הרמח"ל את השאלה, ומי הם אותם המוציאים לפועל? מי הם בעצם אותם כוחות?
ואומנם הנה לכל עניין מעניינים אלה נמצאו פקידים ממונים מסוג המלאך טוב ומלאך לא טוב, שזה מזיק או מלאכי חבלה, להוציא הדברים לפועל עד הגשמיות, אם לטוב ואם לרע. כדי להתגונן מאותם מזיקים יש צורך בכיסוי. האיבר המת הגדול ביותר שיש בגופנו השיער. הגברים לדוגמה מקצצים את שיער ראשם ומכסים בכיפה. יש לציין ששיער ארוך לגבר אף הוא לא טוב, כי הוא גורם לדינים על האדם. נשאלת השאלה מדוע דווקא נשים נשואות חייבות בכיסוי ראשן. הרי גם נערות, בנות ובחורות יש להן שיער. התשובה פשוטה, הגמרא במסכת עבודה זרה אומרת, האישה קרקע בתולה, שדה שלא נזרע. האישה בתולה ושדה בעל הבית היא שדה שנזרע נבעלה. כלומר, קרקע בתולה זה שדה שלא נזרע עדיין, עוד לא זרו אותה. והאישה היא בתולה, אבל בשדה בעל הבית היא שדה שנזרעה, היא נבעלה. כלומר, אישה נשואה היא כקרקע שנזרעה וחייבת שמירה מן המזיקים. אישה בתולה היא שמורה וצנועה. הדבר דומה לגשם ואדמה. אולם המרכיב השלישי עדיין לא קיים, ולכן אינה חייבת בכיסוי ראש, כי כל עוד לא יהיה את הזרע, זה לא יצמיח. ולכן גם אישה שהיא לא נשואה, שהיא בתולה ושומרת על ציות, היא לא חייבת בכיסוי ראש, כי אין מה שיזיק לה. כותב החפץ חיים במשנה ברורה בהלכות קריאת שמע, סימן עין ה', בתולות ארוסות אסורות ללך בגילוי ראש, ועדין בתולות שנבעלו צריכים לכסות הראש. כלומר, אישה שהתארסה, אפילו עדיין לא התחתנה, הפכה בפוטנציאל לקרקע שנזרעה, ולכן חייבת בכיסוי הראש. כמו כן אישה לא נשואה, אם נבעלה, הפכה בפועל קרקע שנזרעה, ואף היא חייבת לכסות ראשה. הדבר מדהים, ברגע שאישה הופכת להיות בפוטנציאל קרקע המפרה, מיד המזיקים יכולים לבוא ולינוק ממנה את הטוב. קשר בבני זוג שהוא קשר אסור גורם לאישה לאבד מטובה, אפילו ללא ידיעתה. ברוב המקרים, אם לא בכולם, ההרגשה לא משקרת. את הידיעות החיצוניות האדם מקבל על ידי חמשת החושים שקיימים. חמשת גלאים אלו הם טרנספורמטורים שמעבירים מידע בין המציאות שמחוצה לי אליי פנימה. חוש המישוש, הריח, הטעם, הראייה והשמיעה הם צינורות לקבלת מידע אל התודעה שבאדם. כלומר, מה שנמצא מחוץ לאדם נכנס לתוכו על ידי החושים. האדם יכול לדעת רק מה שהחושים מעבירים לו, והחושים לא מעבירים לנו את כל מה שיש. דוגמה, מסתכלים על כוס מים. האם ראיתי כל מה שיש בכוס? ודאי שלא. אם נשים את המים תחת המיקרוסקופ, נראה שיש הרבה יותר ממה שראינו. העין חושפת דברים באופן מוגבל בלבד. ישנם עצמים קטנים מדי או רחוקים מדי שנצטרך מיקרוסקופ או טלסקופ כדי לראותם. ישנם עצמים שנמצאים כאן, אולם לא נוכל לראותם, כי בספקטרום הצבעים של העין ישנו מגוון רחב של צבעים שאין אנו רואים. נצטרך משקפיים אולטרה סגוליות וכו'. על ידי כלים מסוימים נוכל לראות דברים שהיו שם לפני כן, אולם לא ראינו אותם משום ההגבלה שלנו. טווח גלי האור שאדם מסוגל לקלוט בראייתו הוא קטן מאוד, ונמצא בין גלים בעלי אורך של 380 מילימיקרון, שזה מיליונית המילימטר, עד גלים של 760 מילימיקרון.
בעת ישיבה בחדר שקט, בשעת מנוחת, צהריים נעימה, מהדהדים בחלל החדר קולות רבים שאוזננו אינה מסוגלת לשמוע. גלים אלקטרומגנטיים רבים חולפים מול עינינו בלי שנוכל לראותם. גלי רדיו בתדרים AM ו-FM, גלי טלפון ושידורי טלוויזיה וכו', ומהויות רוחניות שנמצאים על ידינו ואנחנו לא רואים אותם, מפני שהעין לא יכולה לראות אותם, אנחנו גם לא יכולים לשמוע אותם, ושהאוזן לא יכולה לשמוע אותם. כותב המדרש רבה בפרק ט"ו, גדול האור של מעלה, שלא ניתן ממנו לכל הבריאות אלא אחד ממאה, שנאמר, ידע מה בחשוכה. רק השם יודע מה שיש בחושך. יוצא שהאדם יודע רק באמצעות החושים, והחושים מוגבלים, ואינם נותנים תמונת מצב אמיתית. חוש המישוש אף הוא מטה אותנו. אני ממשש בידי שולחן מוצק לחלוטין, העשוי ללא ספק מחומר ממשי. האם זו המציאות? כל מוצק בעולם עשוי אטום. האטום מורכב מגרעין פרוטונים וניוטונים, וגרעינים מסובבים אותו במהירות שזה אלקטרונים. המהירות של האלקטרונים היא כה רבה עד שהם יוצרים מבנה כדורי הנראה כמוצק, ממש כמו שכנפי המעברר יוצרות אשליה של דבר מוצק בשעת סיבובן. למעשה השולחן מורכב מכמות אינסופית מיקרוסקופית של אטומים הנעים במהירות, אולם חוש המישוש קולט אותם כמקשה אחת, שולחן, ובמציאות הרוחנית קיימות אישיות שונות ומגוונות שאין האדם יכול ומסוגל לראותן. המציאות השלילית נקראת מזיקים, הם מקבלים את חיותם מהאדם מהצד האחר שבו. המזון המועדף, הקל והנוח הוא הגבוה ביותר, שזו האישה שהיא הקרקע העולם. לכן מתחייב כיסוי הראש של האישה שהוא המקום המזמין מזיקים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.